יומנים דניאל שלום מערוץ שלום חברים, כאן נועם והיום אני עם דניאל מערוץ DSA. תרשמו לערוץ שלו ותיתנו לו לייק לכל הסרטונים ותרשמו שאני ביקשתי את זה ושהוא ממש בן אדם ויוטיובר מעולה. בבקשה. תודה. אוקיי, והיום אנחנו משחקים Five Nights at Freddy's 4 או FNAF 4. טוב, רק צהל. תודה שאנחנו מצלמים ושומעים את זה. קאט. לא. אני סתם צוחק איתכם, חברים. עכשיו באמת, בוא נתחיל. אתה ראשון. לפני שנתחיל. אתה ראשון. לפני שנתחיל. כן, אזהרה מראש זה משחק אימה, אנשים שיש להם... כדי שלא יעשו לנו בן. כן, אז אנשים שיש להם לב חלש או משהו כמו זה, אני מציע לדלג לסוף הסרטון. וגם לעשות את הצלילים יותר נמוכים. דן, אתה יכול להוסיף מספרים בסרטון? איזה? כאילו, בעריכה. אוקיי, תשמעו. פשוט תדלגו לזמן... תדלגו לדקה קדימה. למה דקה קדימה? אוקיי, 40 דקות. תדלגו פשוט לדקה האחרונה של הסרטון. אתה ראשון בגלל... רק קלטתי משהו. יש פה במסך את... אתם רואים את העכבר שלי? בוני, פרדי ופוקסי. וצ'יקה לא פה. צ'יקה לא פה. לאף אחד לא אכפת מצ'יקה. לא. אני צודק עושה, אני צודק. חכי, תלחץ עליו, אולי זה עובד. זה לא עובד, זה לא עובד. זה כן עובד בתוך הזה, אני חושב. די בטוח. כן. אוקיי, בוא נתחיל. אתה ראשון. אנחנו ביחד. לא, אתה ראשון בגלל שמשחק פעם אחרונה ש... בוא נעשה קונטיון. כן, דרך אגב, לא. דרך אגב, אם אתם שומעים אותנו אומרים, נגיד, פעם אחרונה שצילמנו, ואתם הולכים לשאול, למה אתם עושים ניו גיים אם כבר צילמתם, ולמה זה לא ביוטיוב? אז ברור שבגלל שבטעות באמצע העריכה מחקתי את כל הסרטונים, אז אני לא יכול לעשות את זה. זה למה אנחנו מצלמים את זה עוד פעם מחדש. ובזמן שאני ואנחנו כאילו עומדים לעשות משחק חדש, ואני אומר בצילום האחרון, קיצור, אני האחרון ששיחק, הוא עבר לנו לילה 2 והלך כדי שאני אשחק, ואז הוא פשוט ברח לחדר אחר, אז אני פשוט נתתי לצ'יקה להרוג אותי. היינו נותנים לכם תמונות של הצרכות שלנו, הייתם גם רואים איך המצלמה והמחשב מתנדנדים, אבל כמו שאמרתי, מחקתי אותם, את הסרטון. אוקיי, בוא פשוט... רגע. וזה למה דניאל ראשון. וגם, לפני שנתחיל... דרך אגב, אם אתם שומעים צרכות של ילדה קטנה, זה אני. אוקיי, לפני שנתחיל, תרשמו לשני הערוצים שלנו, תשימו לייקים אם אהבתם, אני לא מכריח אתכם. בבקשה! תתנו לייק, תרשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון אם אתם אוהבים את ה... את הסרטונים שלנו ואתם רוצים עוד, ואם אתם רוצים עוד פרק של זה, בואו נגיע ל 100 לייקים, בסדר, 250. מה? כמה אתה רוצה ש... אוקיי, תשמעו, רק רוצה להגיד, הוא סתם מטורף. אתה מטורף. כמה לייקים אתה רוצה בשביל שנעשה עוד סרטון? לא יודע. לא מעל 1,000. לא עד שיש לנו לפחות 500 רשומים. בוא נשאל את האריה שלנו. לא, לא, לא. אתה תשמע כמו מטורף. נועם, נועם, נועם. פשוט תגיד מספר. אוקיי. נמוך יותר מ-1,000. 20.
מה 20? לא 20, 100. אתה אפילו מגיע ל-20 לייקים. 100 מינימום. ואני כן, יש לי כמעט 50 בסרטון. אוקיי, 70. 100 מינימום. בבקשה. 100, אוקיי. ייי! אוקיי, בוא נתחיל כבר. ותרשמו גם בתגובות עם עוד משחקים שהייתם רוצים שננסה. כן, כי אנחנו יכולים להוריד כל משחק. לא הכל, אבל רובם. כן. בואו נתחיל! דרך אגב, יש סיכוי שאנחנו לא נראה את הסרטון המלא פה, וחלק, ונעשה כאילו, ונצלם כאילו את כולו. אבל חצי ממנו לצלם אצל דניאל, וכאילו תוכלו לראות אותו רק אצלו בערוץ, או משהו כזה. אתה רוצה לעשות את זה? נה. אנחנו כבר 5 דקות בסרטון הזה. יותר. אוקיי, בוא נתחיל. בוא נתחיל! ביו! אתה משחק. אוקיי, אף אחד כמעט לא תוקף חוץ מבוני. והוא לא תוקף עד איזה 5. אני... ואז נשחק מפרדי. ביי. תן לי לקרוא. אוקיי. What did he... מה הוא עשה פעם? זה לא עובד, פשוט תלחץ. לא! דניאל! תמשיך! הוא נעל אותך בחדר שלך עוד פעם? אל תפחד, אני כאן איתך. ואם אתה זוכר, צריך ללכת לדלת. פשוט תלך לתוך... רגע, אני עם קול? לא שומעים, תן לי רגע. תן לי, אין לו. למה אתה מזיז את המסך? יופי, תראה מה עשית. אה, תן לי כלום. מה שאות אותו? שחק. זכרתי, על איזה כפתור כאילו לא חושב. תמשיך ללכת לתוך הדלת. אתם רואים אותו? אוקיי, לילה אחד. אל תשכח לפי התמונה הזאת, פרדי גמבה. או יכול, כן, פרדי גמבה. ואתה יכול לצפצף על האף של הצעצוע במיטה, רק שתדע. אוקיי, רק אומר, צריך... אני... בוא נראה רגע. איקס. קונטרול. מה קונטרול? זה קונטרול. תלחץ על האף. אם אתה לחוץ, תלחץ על זה. אני אשאר פה רק עם פרדי. עד 5. עד 4. בסדר, עד 4. נראה... עשינו משחק חדש. אוקיי, ביי. אני המשחק... לא, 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 לא ידענו שפוקסי יכול לבוא בלילה הראשון. לא, אני הולך לבוא. אתה עושה עוד פעם, והפעם אתה צריך להסתכל על שני הדלתות. מיטה וארון. לא, לא. כן. בוא לפה. הבטחתי את ההבטחה, מתיתי. לא, בוא לפה. בוא נעצור את הסרטון, לא רוצה. דניאל! נתן לך 5 דקות להירגע. אנחנו כבר חוזרים, חברים. אם זה מרגיש... בעצם, שכחו מזה לכם, זה הרגיש כנראה כמו פחות משנייה. אבל קרה הרבה דברים בכמה שניות. כן, מה כמה שניות? זה דקה וחצי. בשבילכם היה שנייה, בשבילנו נצח. דקה וחצי. אוקיי, עכשיו ככה. יאללה, אני משחק הפעם. מוכנים לעוד ג'אמפ סקור? כן, למה כתוב 5 דייס? 5 ימים. כן. 5 ימים, לילה בונוס ולילה שאתה מסדר. כן, אבל למה היום החמישי? כן, כבר ראינו את זה. לא, היום חמישי, לא? לא. עכשיו תסתכל על פרדי. תסתכל על... תלך לפוקסי. מחר זה יום חדש. אוקיי. אני לא בורח, תרגע. רשום למעלה, לילה אחד.
אנחנו הולכים רק לבכות פה. אני חייב משהו לך. אנחנו רק הולכים לבכות פה לאיזה שעה, אם לא אכפת לכם. מה טוען? טוען. אוקיי, אל תסתכל אחורה. תסתכל פשוט לפוקסי קודם. איקס, איקס. אין. אני עדיין פוחד. אני יודע שיהיה ג'אמסקר. אוקיי, איך ש... אוקיי, ככה סוגרים. למה בכלל? עכשיו יהיה ג'אמסקר, נכון? אני מניח. כי אנחנו גרועים. סופים יקרים. למה שכח מזה אני מפחד? לא, מה אני... אנחנו לא עוברים את זה בזמן הקרוב. תן לי לזכור. אבל תוכל עכשיו יהיה ג'אמסקר, אם תפתח. למה אני פתח? לא רוצה, אני צוחד. לא נוגע, לא נוגע. בעת לכם, אני עולה, אני... אוקיי, אם זה לא עובד, אני... אני עדיין מסתכל. אם אנחנו חוטפים ג'אמסקר, תושי תגיד לי ואני עובר למשחק אחר. אני... להסתכל מפחיד יותר מה לשמוע, רק שתדע. אז תעצום עיניים ותקשיב. לא, אני מעדיף. אתה מעדיף לראות את זה וזה יפחיד אותך. מה שרק לצמוע צרפה. לא, אני מעדיף להסתכל פה ככה, זה פחות מפחיד. אני פשוט אקשיב, תגידו לי כשיש ג'אמפסקר. סליחה אם זה לא מעניין, אני פשוט אדלג לאחרי שיהיה ג'אמפסקר. חלק במשחק הכי מעצבן שסקוט אי פעם יצר. תאמינו או לא, זה המשחק הכי מפחיד שהוא יצר. כן. הרבה יוטיוברים אומרים את זה. עכשיו נועה אומרת לי, איתה כשפנה הכי חי בעולם. ספוילרים! לא, אתם בעצמכם תראו בהמשך. כן, כל מי שמכיר את המשחק הזה יודע על מה אתה מדבר. כן. אבל אני שלא, למה אתה עושה ספוילר? אוקיי, בואו נתחיל. New game. New game. Erase data. מה זה? אל עכשיו אני צריך לחוץ yes. Find new character. אני חושב ש... שאדוונצ'ר זה אחד שצריך לעשות? בסדר. נורמל, נורמל. הרד. אוקיי, הרד, אבל... אוקיי. זאת הקבוצה של ההתחלה שלך. אתה יכול לשנות את זה אם אתה רוצה. אכפת. אני אראה לך את המיקרופון. מייקוס, והוא זורק את המיקרופון שלו. ברסדי זה ריפוי. ופיצה וויל זה אחד מהמתקפות ה-OP. כן, אני עובד. הוא אחד? הוא אחד. בית, אתה יודע מה זה? כן. ואז ניגון שמוריד חיים וניגון מרפא. אתה רוצה? כן. שתיים. תשים את כל הישנים. כן? היא לא יכולה להוריד חיים. מה? היא יכולה רק לרפא אותה. היא יכולה... תיקח את פוקסי ואת פרידיה. ואז יש לנו הוק, מתקפה שלו. hot cheese, שזה מתקפה שכאילו הוא זורק גבינה חמה עליהם וזה מוריד להם חיים כל כמה תורות. ג'אמסקר זה משתק את היריב לתור 2. אתה רוצה? כן. ואת פרדי. חכה, בוא נראה מה יש לו. זריקה... הוא בדיוק מה... הוא גרסה גרועה יותר של פרדי. אומרת... לא, תראה, יש לו רק את הזריקת... מנגל, לא, תראה, יש לו זריקת מיקרופון, ואז שני מהלכים שרק עוזרי... שלא מרפים אפילו. הוק. פופסר. פופ... פרש, ואני אפילו לא זוכר מה זה עושה, בגלל שכל פעם שאני משתמש בהם, היריב כבר מת עד שהם נפתחים, והם לא, אני אפ... ופרייזבול. זה נותן לך מתקפה רנדומלית. אה, אוקיי. אתה רוצה אותה? כן. זהו. קבוצה 2 זה פשוט אני אקח אותם. כן. הכי גרועים. נכון? דרך אגב, שמו בקבוצה אחת הילר. כן, פרדי. לא. פרדי חילר. לא, פרדי לא הילר. אה, כן, בוני. אה, כן. הלאה. דרך הצעה של בוני. אה, דרך אגב, שרשום דן אני לא נוגע. אתה תראה למה. אל תיגע. אתה לא יודע מה קורה פה, נכון? תקל. אם אני לא נוגע, זה קורה. עד כמה דקות אני... אבל אתה לא באמת מאמין לזה, נכון? אני לא נוגע פה אפילו.
יש משימה אחרת שאתה צריך להשלים. אתה צריך נכון, בפנף 3 יש את המיני גיימס. אז זה כאילו אתה משיג שעונים שבהם אתה עושה דברים שהם ליטרלי המיני גיימס של פנף 3. זה מיני גיימס? לא, אתה צריך למצוא שעונים סביב המפה. מה זה? טיבה, נותן לך כסף. לך אל דידי. דידי יכולה לתת לך 100 שקל. זה דידי? כן, היא יכולה לתת לך 100 שקל מההתחלה. אם אתה... תן לי לעשות את זה, אוקיי? צריך לתאם את זה מושלם. ואני לא יכול. 50. זה בסדר. 50. הצגתי לנו את ה-10 חזרה ו-40. אתה יודע מה הכדור עושה? מה? גם הוא יכול עוזר לך בקרב אם אתה אוסף אותו כמה פעמים, וגם הוא נותן לך 100. וואו. כן. בינתיים יש לנו כאילו 50. הלאה, אוקיי. הוא שיריון, הבחור הזה נותן לך שיריון, והיא נותנת לך כאלה שעוזרים לתקוף בהתחלה. מה, אני מה, חכה, צריך להילחם? בא, לא. היא חנות. אתה רוצה לקנות את זה? צ'נט, כן. אתה יודע מה זה עושה בכלל? זה הגרסה הכי חלשה שלהם דרך אגב. אוקיי, אומרת בוא שריון. אתה לא יכול. שריונים עולים המון. אוקיי, בוא... לא, בוא לא נקנה את זה, כי זה השלושה התוקפים הכי חלשים במשחק. כן. זה קרב. יש. אמרת שאתה משחק. אוקיי. It's a wheel, like this. Poppers! זה מה שזה עושה. אני לא יודע מתי ואיך זה נפתח. יש לך פה נשיכה, מוזיקה שמורידה חיים ומוזיקה מרפאה. Happy. וואו. רואה? נכון, האלה אפילו לא הספיקו להיפתח? כן. זה למה אני לא משתמש בה. או בהם. אוקיי, בואי... אתה רוצה שאני כאילו יעשה את הקרבות בזמן שאתה הולך? כן. כן, בוא נעשה את זה ככה. אתה חייב לראות את פיצה וויר 2, הם הרבה יותר טובים. יש ג'אמפסקר! זה לא פגע בו. לא, זה כן. איך זה עושה את זה? מוריד לו את החיים לאט. רייטבול, קיל, יוש! לא! מה קרה? זה נתן לנו עוד התקפה מהירות וחיים, ואז בוא נימס. איך? מרעל. Oh my god. אל תדאג, זה מרפא אותם לגמרי אחרי קרב. לבל אפ! כן, הם עלו לבל. זה אומר שעכשיו יהיה להם יותר חיים והתקפה וכל זה. למטה, למטה, לפה. למטה? כן, אנחנו משחקים ביחד דרך אגב, אני... אוקיי, לך, קח את הטבע. אני יודע. ואז אני רוצה שתעזור לי במשהו שיכול להרוג אותי לגמרי אם אנחנו לא נעשה את הדבר על זה בזמן המתון. תלחץ על הרש, אר, תחזיק. ברחנו. לך, לכאן. חנות. לא להיכנס. אם אתה רוצה, זה הילר. זה מרפא. אוקיי, בוא נקנה. בוא נקנה את הקטן כי זה היחד שיכולנו. דרך אגב, רופיל, הוא לא יודע... מה השעה עכשיו בכלל? מה השעה בעצם? 4. יש לי עוד שמה. דניאל, אתה צריך לזוז, אחרת זה פשוט ימשיך להחזיר אותנו לחנות. להצידה. למעלה, כן. תעבור דרך העץ הזה. רד, למטה יש פה טבע. ומה היא עושה? נותנת לנו עוד מהירות בזמן הקרב. ולימה. בואו נראה. אתה לא יכול לעבור פה, אוקיי. לימה. למטה, כן, דרך זה. איך לשאלה אתה הולך? פה, כן, למעלה.
לא, למעלה. למטה מפה. אתה רוצה לברוח או להילחם? מה שיקרה קודם. אתה לא יכול, אני אראה לך, אבל צריך קודם למצוא בשביל זה משהו. או, פרדי. תדבר איתו. ולא לגעת, נכון? כן, לא לגעת ברגע שזה מראה דם. הנה, עכשיו לא לגעת. אני אפילו לא הולך לקרות, כי אני צריך את ה... אני רוצה את הספיישל טקס. כן, מה שראינו קודם. כן, העולם הזה, אני לא יודע מה זה אומר, אבל סליחה אם אתם לא יודעים מה זה אומר. זה מקום בטוח. זה כל מה שאני יכול לקרוא מזה. יש משימה שאתה צריך אוקיי? הוא רוצה שנמצא שעון. הוא רוצה שנמצא שעון. 4-5 שעונים בעצם. ומה מקבלים? כנס לתוך העץ. בעצם קודם לך למעלה, קודם לך למטה. למעלה או למטה? אוקיי, למטה, חזרה לעץ, לעץ. אתה רוצה להילחם? כן, כדי להשיג לב. אתה נותן לב וכסף. בחור הזה מרפא. כן. לא? טוב. אפג'ם. הרגע הצלנו את... הרגע הצלנו את... פרדי, ביי. כן, פרדי, מי. אתה רוצה להחליף? בקבוצה... רן, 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 רן. לא. פאק. אתה רוצה... אתה לא רוצה לעלות לבין זה? מה זה המקום הזה? כן, פה אני לא יכול לעשות כלום. פשוט תחפש נקודה כתומה. ואתה נסה לעבור דרך כל קיר שאתה רואה. ובקיר אני מתכוון עץ. כן, אני אעשה ככה, כאילו לעשות... די בטוח ש... אל תיכנס לזה, תראה מה עוד יש. בעצם לא תיכנס לזה, אני מפחד שאני ארוס לנו עכשיו. אני פעם נתקעתי בזה, אז הייתי צריך לצאת מהמשחק ולהיכנס. Nightmare Freddy. אני לא יודע מה זה אומר. Nightmare Freddy, תן מה אומרים. אוקיי, אנחנו כאן. מה, חזרנו לפה! תחזור לזה, תחזור לזה, זה פשוט בקושי יזיז אותנו. אתה רוצה להחליף לקבוצה השנייה? לראות אם היא טובה יותר? יופי. קאפקייק. מייק טוס. מנצ'י. אלה טובים. לא מבין למה לא אמרתי. לא מבין למה לא הסתכלנו על המתקפות שלו. כן, יש לזה סיכוי ממש נמוך להרוג את היריב, מסתבר. מנצ'י. ריג'נסון. מייק טוס. ופיצוץ מים. קפקייק. פש ג'ם מייקטוס בואו ניצחנו וכסף והם עלו לבל והם שווים יותר מהחברה האחרים שלנו. כן, אתה רוצה להפוך אותם לקבוצה אחת שלנו? קדימה, מה אפשר עושים? חזרנו לאותו העץ, פשוטה, תדלג על הנקודה הכתומה. אוקיי, אני מפחד שיהיה ג'אמסקר. לא, אין ג'אמסקר במשחק הזה. לא יש, אבל זה רק המהלך. המוזיקה זה מוזרה. או, תכנס על זה. ספרינג בוני. בן, בת, למי אכפת? למי אכפת? זה ארנב, למי אכפת? כן, לך על הזה. על הכפתור. עכשיו אנחנו יכולים להשתגר לפה. דבר עם פרדי. נכון, זה.
ג'אמפסקייר. בעצם אני רוצה להחליף בגלל שהקבוצה הזאת מסתבר שהיא חזקה יותר. חלק מהדמויות פה בכלל מרפאים. כן, ו? איפה החיים פה? מה זאת אומרת? הנה החיים, זה לא, החיים. לא שלנו, שלא. אי אפשר לראות את החיים של, של הירי ולא אם כן זה בוס. אתה יודע שזה בוס אם אתה רואה את החיים שלו. ויש מוזיקה שונה ברקע. מה עכשיו? שתהיה בן אדם. אני לא יכול לבדוק, תבדוק את זה. אין סוללה. הבעיה שלי. ביי, תבדוק את זה למחשב. תבדוק שם. איפה? שם. אוי יאה! אתה הולך? עוד 12. טוב, כשהוא ילך נעצור את הסדרה. פונס. אין מה שתגיד. עוד פעם נדלג אדם. כן. והם מחכים. שמו חברים. הפרדי הזה לא מבין. הוא יכול פשוט לא להגיד לנו דאון. כן, הוא יכול לדלג ישר. כן, אבל מה זה דאון בכלל? דאון, זה לסיים. Things don't get more dangerous. You're being played. Oh my. Oh. Ma. או כל פעם שאנחנו נכנסים לזה הוא אומר find the clocks. הוא רוצה שנמצא שעונים. למה? בשביל לסוף משונה. לך, לך לתוך זה. למה? שתרוץ. זה טוב. אם אנחנו הורגים אותה, אנחנו יכולים לשים אותה בקבוצה. אתה ותר נועם. חוט. לא, רשום למעלה כמה דמג' הם עושים. ריסבול. יש. אי, זה טוב. נועם. איפה? מחליף. מיי טוקס! רפס! אומי גאד! איבדנו צ'יקה אחת. בסדר, יש לנו צ'יקה. איבדנו צ'יקה. ספיד סונג! ספיד סונג לא עושה מתקפה. או, אחת מהם, מי שמת? פרדי! קייק קייק! מה גאד, אנחנו לא מוכנים לזה. נצטרך עם הבאות, נצטרך עם הבאות. ריסבול! בבקשה! אוקיי, לא משנה. אוי, לא, זה מתקפה שיש לה סיכוי להרוג. אוו, פאק. תה, אנחנו עשינו. ריסבול! בבקשה! אז זה טוב. אנחנו מתים. כן. לא, זה יכול להוציא מהלך שם, רפא אותם. לך, כאילו, לחיים מלאים חזרה לחיים. Game over. Game over. ביי. טן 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 טן. טן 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 טן. נייטמר פרדבר. נכנסים לעניינים. נכנס לעניינים. אל תדאג, לא צריך לעבור את כל העץ עוד פעם. אתה צריך להתחיל לשחק. מה הם עושים? איצה! כן, אנחנו ממש... But it failed. Happy jump. מה זה birthday? מה זה birthday? birthday זה יום הולדת ובוני אני והוא מת
אמנם לא משנה, וזה לא הרג אותי, מה אתה עושה? אומייגאד, זה עכשיו אצל צ'יקה. כן, צ'יקה היא הגיבורה, היא הגיבורה של הקבוצה. אוקיי! זה כמעט אצל בוני. בוני היה הבחור הכי חזק בקבוצה! בוני היה הבחור שמוריד הכי הרבה דמג' בקבוצה. פריג'. אם פרדי מת, אין לנו דרך להוריד להם חיים. אם פרדי מת, פשוט תנסה לברוח. ופרדי מת, רוץ! רוץ! אופן פוק גוד! עכשיו עוד פעם. בבקשה. אוקיי, תיזהר. אם אנחנו נכנסים לקרב רוץ, חכה. ופה איפה אנחנו? תלך לנקודה האדומה ליד העצים הירוקים והחתוכים שם, פה. איך זה? זה, לך אל זה. אוקיי. אתה יכול גם לעבור דרך דברים. רוץ! איזה צ'יטר! זה לא צ'יטר. לא, אני לא יכול לרוץ! פשוט תמשיך להחזיק. תעבור דרך דברים, אתה יכול. או, למה? כי אנחנו במצב רוח, אתה לא יכול להרים את התיבה וכל זה. עברת את זה, גאון, זה לשם. זה לשם. אנחנו לא יכולים עוד לשם? לא. אז חזרה לזה. עולם רע. פוק! אתה רואה כמה דמג' הם הורידו עכשיו, נכון? אם היה... אם... המתקפה הזאת מורידה 99 99 דמד דמד דג'י כי זה המתקפה הכי חזקה נראה לי בעולם לא הכי חזקה אבל זה כאילו מהמתקפות שאתה יכול להשיג רק אחרי שאתה נוצח את סקוט אפשר להשיג את פרפל גאי כן זה לא פרפל גאי שכאילו הרע הרע בוא נראה איפה אנחנו בוא נראה אנחנו פה. מה זה פה? חשבתי שאנחנו קרובים יותר לים. הים הכחול. עוברים לדני להרגיש גדול. לא באמת. בעצם אני לא יודע. תודה. אופי. אופי. למה זה עושה ככה פה? למה אנחנו לא מצליחים? כי אנחנו גרועים וסידר לנו צוות נורא עם מהלכים גרועים ואנחנו בגלל המהלכים הגרועים ושאתה אמרת לי לברוח מהקרבות קלים לא אנחנו בלבל נמוך מה שהופך את זה לגרוע יותר אתה רוצה פשוט ללכת להשיג קצת TXP? כן, בוא נלך להשיג איך תתחיל ללכת פה לא לתוך בני אדם לא לתוך החנויות ג'יז אפשר להשיג גם אותו? כן, תגיד את השם שלי רווקוס פסקס תרחק מהחנות למען השם נייטמר בוני בואו נהיה בואו נהיה מרושעים! כן, לא, לא יהיה בחיים בוני. אסתכל! כן, בידי. לא, זה בסדר. אתה רוצה ואתה לעשות את זה? זה המשחק שלך, אתה עושה את זה אתה. אני אלך, כי אני יודע מה אני עושה. זה ג'אם. חו, קרוז, אני הולך. רק תראה. אני הולך, נכון? דבל, רואה? היה עוד זיקוקים אחרים. אוף, אנחנו מתים! ג'י ג'י! אומי, היה לי טובה כל כך. אוי, לא. לא, זה בסדר, ריפיטה. מייטוסט. חוק. פפרס. אוי, לא. זה לא עוזר. בית. אנחנו נפסה.
איזה דמעות ממש טובה! ריסטוק! יאללה! לא. למה? אתה זורק אותם! אני תמיד מבלבל! או, הם הולכים לקרוא! אוקיי, זה היה טוב. זרוק אותם לפני שמינגל מתה. מה? את האלה, כן. הם טובים. מסתבר. מייטוס. אוקיי, מינגל מתה. בסדר, האלה עדיין שם. הם התפוצצו בסופו של דבר. שחק. איך? מייטוס. דרך אגב, צ'יקה יכולה רק לרפות. מטיון. מנצ'י. כן. קאפקייק. קאפקייק. מייטוס, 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 מייטוס. אתה הורג את ג'יי ג'יי ואתה יכול לשים אותה בקבוצה בתור הדמות הכי חזקה שיש לך. ג'אמפל. אני מבין שברסדי זה רק מעלה להם את הכוח, מהירות והתקפה, כן? קאפקייק! למה? למה? אנחנו מתים. יש לך רק הילר ואחד שמוריד קצת. קאפקייק! קאפקייק! כמה זמן לוקח ללחוץ? קאפקייק! אומייגוד! זה בקושי יציל אותך! קאפקייק, איך שאתה יכול? קאפקייק! צ'יקה לא יכולה להוריד חיים, זהו. מה זה אומר לו? צ'יקה לא יכולה לעשות דמג'. אין לה את הכדור המים הזה? יש לה, אבל זה לא מוריד דמג'. אני לא מאמין שפספסנו את ג'י ג'י. ג'י ג'י חזקה. בשביל דמות להתחלה? כן. במיוחד אם אתה משיג אותה בתור הדמות הראשונה שהיא לא חלק מה... אוקיי, אני הולך! טוב, דן צריך ללכת, אז נסיים את זה פה, חברים. מקווה שנהנתם. בבקשה תרשמו לערוץ ותנו לייק. לכו לערוץ של דניאל, תלחצו על הפעמון ותתנו תגובה. אני מצטער אם לא הבנת כלום.